לעבוד בסיסטמטיק זה להגיע בבוקר עם חיוך. כיף לי להגיע בבוקר. אין לי שביזות יום א'. לפעמים לא מרגיש, עוד יום בעבודה. נשמע קלישאה, זה נשמע זה, אבל אני באמת, באמת נהנה לבוא לפה ולפגוש את האנשים. אנשים, אנשים באמת, ולא עובדים. חבר'ה טובים יש פה. זה מה שמיוחד פה בסיסטמטיקס. סיסטמטיקס באמת אני מרגיש שזה בית. בית זה בית, זאת אומרת שאני מרגישה פה ביטחון מלא, אני מרגישה פה רצויה, כיף לי. כולם דואגים אחד לשני, כולם משלימים אחד לשני. חוויתי פה עם האנשים דברים, השתניתי, גדלתי, צמחתי, והאנשים האלה פה, הם עברו איתי את כל התהליך הזה, דברים טובים, דברים פחות טובים. גם כשמשהו רע קורה למישהו, כולם באים וכולם תומכים ומתעניינים. ומאוד רואים את העובד כבן אדם קודם כל. לא משנה מה, תמיד תהיה לך אוזן קשבת, תמיד יש פה דלת פתוחה. אז יש עם מי להתייעץ, ויש את מי לשאול, שזה מאוד נוח למישהו שחדש בחברה. אני מרגישה שנותנים לי פה המון עצמות. אז מקבלים טריטוריה. ממש טריטוריה זה המונח שלנו לסל הלקוחות שאתה אחראי על הפעילות מולם. והאחריות שלך היא לגמרי שלך. אני מנהלת את עצמי, אני מנהלת את הלו"ז שלי, אני מנהלת את הזמן שלי. יש לי יעדים שאני צריך לעמוד בהם, אני מרגיש שיש לי חברה שלמה שעומדת מאחוריי ותתמוך בי בעצם לספק לי את כל המעטפת שאני צריך. אני חושב שהיתרון הגדול שלנו זה המגוון. במקומות אחרים, כשאתה מתחיל לעבוד בפרויקט מסוים, אתה פשוט עובד עליו עכשיו שנה, חצי שנה, ועושה רק אותו, אצלנו כל יום זה משהו אחר. יש פה מגוון של מחלקות, מגוון של תחומים, מגוון של תפקידים. אנחנו עובדים מול הרבה מאוד עולמות תוכן, אם זה עיבוד אותות ותמונה ודיפ לרנינג ובקרה, סימולציות, זמן אמת. אני מרגיש לפעמים כמו ילד בחנות צעצועים שמגיע ויש לו את כל האושר הזה של דברים להתעסק איתם ולנסות דברים חדשים. זה באמת ללכת לחברות ולראות את הדברים המשוגעים שאנשים חושבים עליהם ומייצרים אותם, ולראות שהפתרונות שלנו בעצם לוקחים חלק בדבר הזה, בחדשנות הזאת, בהובלה הטכנולוגית. אם זה יישומים ביטחוניים וטילים ומטוסים ומקאמים, אם זה יישומים אזרחיים כמו צ'יפים, יישומים רפואיים. בעצם כל חברה טכנולוגית כמעט היא או כבר לקוח שלנו או עוד הולכת ללקוח שלנו. זה כולל גם לעבוד עם לקוחות אנטרפרייז, בין היתר זה אפל, משרד ראש הממשלה, מודיעין, חיל אוויר, חיל הים, פייס-איי-אל, רכבים חכמים, מכשור רפואי מתקדם. הייתי במייקרוסופט, עשיתי פרויקט עם רפאל, ואפילו עבדתי עם סטארט-אפ קטן של 6 אנשים. אפשר לעבוד עם אוניברסיטה, אפשר לעבוד עם הצבא, אפשר לעבוד עם עירייה, אפשר לעבוד עם איזושהי חברה פרטית, חברת תקשורת, צאת לשטח, לחזור חזרה. לא משנה איפה אני יכול להגיד SolidWorks, MATLAB, GIS ו-3D Printing, מישהו יכיר את מישהו, יהיה לו קשר לזה. לא יודעת כמה הם רוצו להגיד את זה, אבל אנחנו everywhere. אם אתה כרגע מחפש עבודה, יש פה אחלה בית לבוא ולהצטרף, ואתה מצטרף פה לאחלה משפחה. אנחנו מחפשים שחקני נשמה. אני מחפש אנשים רב תחומיים. מה שנקרא אנשי אשכולות, אנשים שיש להם ראייה מערכתית. שיעניין אותם ללמוד דברים חדשים. אנשים שיודעים לעבוד בצורה אוטונומית, שרוצים את העצמאות בעבודה. זה דורש מהם הרבה ראש גדול, זה דורש מהם הרבה עבודה עצמאית. אתה צריך להיות עם דרייב פנימי. יודעים להיות יוזמים מול לקוחות, יודעים להיות בקשר טוב עם הלקוחות. זה צריך להיות אנשים שאוהבים לעזור. ואוהבים לעבוד בצוות, זה כל מה שאני חיפשתי בו בעבודה. אנחנו המקום להיות בו. ובואו, באמת חבל הזמן.